למה לא ללחוץ על לינקים שאתם מקבלים בהודעות ובמיילים? שימו לב לקטע הבא. בתוך פחות מדקה אני יכול בקלות לגנוב לכם את שם המשתמש והסיסמה, בלי שתרגישו, מכל אחת מהרשתות החברתיות. אוקיי, אז בואו נעמיד פנים שיש לי קצת פרטים על הבן אדם שהוא המטרה שלי. נקרא לבן אדם הזה בוב. בואו נגיד שאני יודע שהוא גר בקריית מוצקין. אני יודע שיש לו בת זוג שיש להם עוד מעט יום נישואין, ואני גם יודע שיש מסעדה שהוא מאוד אוהב. סתם פרטים שוליים שנראים לא רלוונטיים. דבר הראשון, אני הולך לאתר של המסעדה שאני יודע שהוא אוהב, מעתיק את הלינק שלה, והולך לבוט שיש לי מוכן כבר בטלגרם. בבוט הזה אני בוחר איזה רשת חברתית אני רוצה לזייף. אתם רואים, יש כאן אופציות בלי סוף. בואו נגיד שאנחנו הולכים על פייסבוק, זה הכי נוח. הנה פייסבוק. ואני מייצר עכשיו לינקים לכתובת של המסעדה. הסבר קצר. הלינקים האלה יובילו לדף פייסבוק פיקטיבי, שהקורבן לא ירגיש בכלל, ופשוט ימלא בהם את הפרטים. ואחרי שהלינקים מוכנים, אנחנו יכולים להכין הודעה בוואטסאפ, שמזמינה את הלקוח שלנו להצטרף אלינו לאיזה ארוחה חינם או איזה מתנה כלשהי. נסדר את זה שזה ייראה מאוד רציני. וכשהקורבן מקבל את ההודעה וככה היא נראית, הוא בטוח שמדובר בהודעה מהמסעדה, ומיד הוא ילחץ על הלינק. וכשהוא ילחץ על הלינק הוא יישלח לעמוד פייסבוק פיקטיבי, אז הוא ימלא את הפרטים שלו, כי קורה שאנחנו מתנתקים מהפייסבוק בטעות. בוב 123 והסיסמה, וברגע שהוא ילחץ אישור הוא יעבור לאתר המסעדה, מה שנראה על פניו הגיוני. זאת אומרת, המסעדה שלך את ההודעה, הייתה פה כנראה איזה בעיה, אבל מה שכן קרה בינתיים זה שכל הפרטים שהוא הקיש שם עברו אלינו. אז אני עכשיו רואה את השם משתמש שלו, את הסיסמה שלו, אני גם יכול לראות את כתובת ה-IP שלו. בקיצור, Game Over. טוב, אז עכשיו אתם יודעים למה לא לוחצים על לינקים. תעשו טובה, תראו את זה להורים, תראו את זה לסבא וסבתא, תראו את זה לכולם, כדי שאנשים יבינו שלא לוחצים על לינקים. ואם אתם אוהבים את מה שראיתם, אז תעקבו אחרינו.